ניתאי היקר שלנו. זה לא יאמן ונראה כמו חלום, איך הזמן חלף כל כך מהר והגענו עד הלום. רק אתמול היית תינוק קטן ומקסים, חסר שיניים, ופתאום אתה ניצב לפנינו אלם חמודות ורחב כתפיים. בהגיעך לגיל המצוות ובמעבר לגיל הבגרות, היום אתה הופך מילד לנער לחתן בר מצווה. אנחנו מאחלים לך בן ואח אהוב, בריאות לפני הכל, אושר, הרבה חיוכים והמון הצלחה בחיים, ושאר דרכך תמיד האלוקים. אחוז את המושכות חזק ושלוט על חייך, אל תשכח שתמיד נעמוד מאחריך. קח את הכוח לעשות את חייך מאושרים, ואנחנו תמיד נחזק את ידך. אוהבים על אמא, אבא ואחים. אופל, מזל טוב, שתצליחי בכל מה שתרצי, שכל מה שרק תחליטי לעשות, שגשם. את עכשיו, מה שנקרא, עוברת מילדה לאחריות, מילדות לבגרות. רק אושר, רק הצלחה, והשמיים עם הגבול. מזל טוב. יפה. אלה נכדתי המקסימה, הנבונה, החכמה, המתוקה שלי, רוצה אני לאחל לך ליום הולדתך המיוחד שפע של ברכות, בריאות, אושר, הצלחה. אני מאוד מאוד שמחה שאת חוגגת בת מצווה עם כל החברות שלך. אני מאוד אוהבת אותך ומאחלת לך המון המון מזל טוב. חיים שלי. אוריאל היקר, הגעת לגיל המצוות, גיל 13. גיל שבו אתה בוגר, אתה אחראי, לוקח רצינות. פה מה שנקרא אתה לבד, עושה את הדרך שלך. תלך תמיד בדרך הישרה. בלי לעשות שטויות, בלי צחוקים, זה כבר גיל של רצינות. עוד מעט אתה עולה לתורה. אנחנו המשפחה גאים בך מאוד ואוהבים אותך. תישאר כמו שאתה, אל תשתנה, אוהבים אותך. מה שבא לך? אני רוצה להגיד לך תודה. תודה. תודה רבה. שובלה יקרה, המון מזל טוב, הגעת לגיל מצוות. מאחלת לך את כל האושר שבעולם, שתצליחי ותלכי רק בערכים טובים. ואמא פה תמיד בשבילך. אוהבת אותך המון. שובה לי שלי, אחותי הקטנה והיפה, אני מאחלת לך את כל הטוב והאושר שבעולם, שילכי רק בדרכים טובות ותציפי בכל אשר תבחרי. תמיד תזכרי שאני והמשפחה שלך תמיד פה בשבילך, שיהיה לך המון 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 מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב נעמה, חיים שלי, את שמנה קטנה. אני אוהב אותך, מזל טוב, ועוד נפגש. אני אוהבת אותך, אני מאחורך. אוהבים אותך, מזל טוב, חיים שלנו. אני אוהבת אותך, אני מושרת שאת איתי, המון מזל טוב. ואני מושרת שאת איתי, ותשארי ככה. אוהבת, קדימה. שירו איש אהובה שלי, יפה שלי. הם את חולילות את בת המצווה שלך. אני מאחלת לך שתהיי בריאה, מאושרת, ילדה נאהבת, ילדה שמגשימה את כל מי שעולות ליבה וכל מה שהיא נוגעת בו נהפך לזהב. ואני מאחלת לך שתמשיכי לפרוח ולצמוח, ואני אוהב אותך עד אין סוף. אני מאוד שמח. מלאכים עדיין בריאות, אושרת, שתהיה לך במצווה. היה יקיר ומלאכי, היקרים והאהובים. זכיתי להיות הרכזת שלכם בשנתיים האחרונות, ואני מברכת על זה, וגם השנה מתרגשת מכל מפגש איתכם, מכל חיבוק ומכל שיתוף בחוויות. היית החייכנית והנעימה, עם הרבה רגישות לזולת, ותמיד עם נכונות לעזור. יקיר, החייכן והחביב, עם כישורי מנהיגות, אכפתיות לסובבים אותו, וחלום להיות מדריך בנגבה. מלאכי המקסים עם חיוך מבויש, עם לב רחב, תמיד רגוע ושלב, תמיד מוכן לעזור. אני מאחלת לכם המון המון מזל טוב ביום המיוחד והמרגש הזה. שתשמרו על השמחה ועל החיוכים, שתגשימו את החלומות ולחיוכים.
הקטנים והגדולים. שתזכו להרבה שנים של בריאות, שמחה ושלווה, ושתמיד תהיו עטופים בהמון המון אהבה. אוהבת אתכם המון ומאחלת לכם את כל הטוב שבעולם. אלה, מזל טוב, עד 120 שנה, שיהיה לך אושר, בריאות, שתצליחי בכל מעשי ידייך, שתקומי כל בוקר עם חיוך על הפנים, וזהו, אני אוהב אותך. תחיל. לעדן היקרה, אחותי יקרה, תודה על שאת עוזרת לי בשיעורי בית, אני אוהב, מזל טוב, שיהיה לך אושר כל החיים, שתלכי בדרך הפרחים ולא הקוצים, שהשמש תמיד תחייך אלייך, ושיהיה לך הרבה שמחה, וזהו. איזה אלוף. אני אוהבת אותך, מזל טוב, ואני אוהבת אותך. וואלה יקרה. אני ואימא מאחלים לך המון מזל טוב, ונקווה שאני אהיה בבת מצווה שלך, וגם אם לא, שתדעי שאני אוהב אותך ומת עלייך. רק תצליחי בכל מה שתעשי. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. והמון הצלחה, גברת. יפה שלי, שיהיה לך המון מזל טוב, ורק תהני מהיום הזה כמה שאפשר. ועד שנחגוג לך באמת, בשנה הבאה עוד. אני יום הולדת 13 כמו שצריך. אל תדאגי, המשכורת הצבאית שלי, אני אביא לך משהו, מתנה גדולה. תהני מהיום הזה. יאללה, תהני מהיום שלך. אוהבים אותך. שיר היקרה, הכי בעולם. אני אוהבת אותך המון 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 ובחיים, שכולם יאהבו אותה, ועוד כך המון, המון המון המון, מזל טוב, בשיקות. היי חבר'ה, מזל טוב. אני מתרגשת מאוד הערב, ואתם כל כך חשובים לי ואני אוהבת אתכם, ולכן החלטתי, כתבתי לכם מספר מילים. בני מצווה ובנות מצווה יקרי, עומדת אני כאן ונרגשת ולא מאמינה. שעברנו יחד כברת דרך ארוכה. קשה לי להאמין שהגעתם לגר מצוות, קיבלתי אתכם ילדים קטנים ותמימים, עם המון תמימות, והנה אני עומדת כאן ומברכת אתכם, נערים ונערות. רוצה אני להאמין שישארנו לכם חותם בתקופה הזו של חייכם. אתם יוצאים לדרך חדשה וארגז הכלים איתכם. אנא השתמשו בהם, שזה ינתב לכם את החיים. מי ייתן, מתגשים את כל שאיפות לבכם, עלו והצליחו שיחות דרככם והביאו נחת למשפחה. אני אוהבת אתכם, מזל טוב. אופל, שיהיה לך המון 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 מזל טוב. אני יודע שהמולדת שלך הייתה והיה הרבה צער ולא עשינו לך בת מצווה. תהני עם החברות שלך. ואם אני לא מצליח להגיע, תדעי שאני נתקעתי בצבא. מה אני רוצה להגיד לך? תצליחי ותישארי מדהימה איך שאת. אני שרוף לך על החיים וגם שחר פה, נכון שחר? תסיים. ביי, תעשה ביי אופל. וזהו, אני אוהב אותך אופל, ומה שאת צריכה את יודעת שאני פה, ויש לך את המספר שלי. טוב, שתצליח בלימודים, אוהבים אותך. זהו. בוקר טוב לשיר היקרה שלי, שיר היפה שלי, שיר המקסימה. גדלת יפה, ילדה מקסימה. עוזרת, היום זה יום המעשים הטובים, עד הבית של סבתא, את עוזרת לסבתא, חכת תזכות. וגם רציתי להגיד לך שגדת יפה, עוזרת, נותנת, מוטיפה, והשיר שלך גם שירה בתיה, שירה, פסוק מהתורה, יפה שלי, שמה, גדת יפה. אישה יפפיה, נראה יפפיה, אוהבת אותך דודה אורלי. בריאות, מזל טוב, המון בריאות, אושר, שמחת חיים והתגשמות של כל החלומות שלך. לילה שלי, אחותי הקטנה, מזל טוב עד 120, אוהבת אותך ומאחלת לך את כל הטוב ואושר שהעולם יכול להציע לך, אוהבת אותך. אלה, אחיינית, אהובה ויקרה שלי, שיהיה לך יום הולדת שמח ומזל טוב לבת מצווה וליום הולדת 12, את ילדה חכמה ורגישה. עם יכולת הקשבה והבנה שמעטים האנשים שפגשתי שיש להם את היכולת הזאת.
אני מאחל לך שתשמחי ותצחקי כל החיים, שתרמי תהיה מחוברת ללב שלך ותקשיבי ללב שלך. תאהבי את העולם, את החיים, תשמחי על העולם, תשמחי על החיים, ותצחקי ותהני, את ילדה נהדרת, עם רגישות וחוכמה ואהבה. אני אוהב אותך, אני אוהב את השיחות שלנו, אני אוהב לטייל איתך ולצחוק איתך, ואת יפהפייה ומקסימה, עדינה ורכה, אין כמוך, ושיהיה לך יום הולדת שמח. מזל טוב! אהבות שלנו, מזל טוב! וואי, אנחנו שמחות בשבילכם ממש, ומאחלות לכם רק טוב! לא יאמן איך גדלתם! ענקיות! שרופות עליכם! מזל טוב לאחותי עדן, שיהיה לה בר מצווה ובר מצוותו וחגיגה שתבוא לנו למנית ותאהבי לנו כולם. שירה, חמודה והיקרה, היום יום הולדת, המון המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה, תצליחי בכל הלימודים שלך, בעזרת השם תעשי נחת להורים, תהיה ילדה טובה ומוצלחת, וכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה בעזרת השם. ביי ביי. מזל טוב לך. מזל טוב, היום מאחלת לך אושר, בריאות ואהבה. תמשיך לצחוק תמיד ולהצחיק, אוהבת אותך המון. מזל טוב, יאה. אני אוהב אותך, תודה רבה, את השאיר אותי בשורים. אולי יהיה לי עוד אחות כזאת, מזל טוב. ואני אוהב אותך. מזל טוב, היה. את האחות הכי טובה. ושאלך מיושב, שמחה, שתהיה עם אישה, תחייכי לכל החיים. ואלה דם. ביי! סוזנה, יפה שלנו, אנחנו רוצים לברך אותך לכבוד בת המצווה ולהגיד לך שאנחנו מאוד מאוד מתרגשים בשבילך, מאוד אוהבים אותך, שמחים על הדרך שאת עוברת ואנחנו מאוד מאוד גאים בך, מאחלים לך שבאמת תמשיכי את הדרך היפה הזאת ואנחנו כאן לצידך תמיד. ואנחנו גאים בך ותמשיכי להיות בדיוק אלופה כמו שאת יודעת להיות, מאחלים לך המון המון מזל טוב לכבוד בת המצווה. אוהבים אותך. אופל היפה שלי, אני מאחלת לך מזל טוב. חבל לי שאני לא יכולה להשתתף בשמחתך, אבל אני מאמינה שגם סבא מלמעלה משתתף בשמחתך ואוהב אותך, ואנחנו מאוד אוהבים אותך. תצליחי בלימודים ובמה שתרצי בחיים, ותישארי מקסימה כמו שאת. אני מתה עלייך, שרופה עלייך, אני אוהבת אותך, ושיקות סבתא וגם מסבא מלמעלה. לשירה אחותי הקטנה לרגל בת המצווה שלך, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ושתהיי בריאה, אושר ואושר, ושתמיד תישארי שירה שעוזרת בבית ועוזרת לאימא ועוזרת לסבתא, שלא תשתני לעולם, ומאחל לך את כל הטוב שיש לעולם להציע לך. אוהב אותך אחות קטנה, מזל טוב. אפרת אהובה שלי, קטנה שלי, אני מאחלת לך מלא מלא מזל טוב, גם אם בת מצווה עברה, אבל משלימים את הפער הזה. שתמשיך להיות מקסימה ומיוחדת, ועושה לי מלא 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 נחת ושמחה, ומלאת מוטיבציה, ומשתדלת כל פעם להשתפר, ולשפר את ההישגים שלה בכל התחומים, בלימודיים, באישיים, בכבוד שאת נותנת לי, באהבה, בחום שיש לך, באמת תישארי ככה, פשוט ככה, מתוקה ומקסימה, וסוכריה כזאת מתוקה, הכי מתוקה שאני מכירה, ושובבה, ואני אוהבת אותך, ואת אוצר יקר לעולם הזה, ותמשיכי להיות כזאת, פשוט תמשיכי להיות כזאת. לילה, הנכדה היפה והמוכשרת שלי. מזל טוב בהגיעך לגיל הבת מצווה. בשבילי, אתה מתישארי ותהי אלה הקטנה והיפה שאני מאוהב בקשות. אני אוהב אותך אלה, תצליחי, את תגיעי לאיפה שתרצי בכוחות עצמך ותצליחי. לשירה היקרה והאהובה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב לרגל בת מצווה שלך. שירה, את עומדת כאן, את היום מלאה בגאווה והתרגשות,
היום את חוגגת את הבת מצווה, ואיך גדלת והפכת להיות בוגרת, חכמה, פקחית ונבונה. וכעת את מצטרפת, שירה, לחוליית השרשרת האימהות הצדיקות, שרה, רבקה, רחל ולאה. שתלכי בדרך אימהות הקדושות, שתהי צנועה ותמיד שיהיה לך חסד ותפילה להשם יתברך. מברכת אותך שירה האהובה והיקרה שלי, הילדה יפה שלי, אני מאוד מאוד אוהבת. מברכת אותך שירה שתצליחי בלימודים ובכל אשר תפני, ותמשיכי להיות ילדה אהובה על כולם, ותמשיכי להיות ילדה תמיד פקחית וחכמה, ותמשיכי לחייך את החיוך הרחב שיש לך על הפנים, יפה שלי. אני אוהבת אותך המון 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 המון, מאחלת לך אהובה ויקרה שלי שיהיה לך המון המון מזל טוב והצלחה, שיהיה לך אהובה שלי בהצלחה, חיים שלי. אנשים טובים נשארו עוד אנשים טובים.